פעם, בארץ רחוקה שמעבר להרים ולמדבריות, שכנה ממלכה אדירה. מלך ישב בה, גיבור מלחמות, לוחם שאין שני לו. שמו הטיל אימה בלבבות אויביו. אך יום אחד, הכל השתנה. הצבא כולו יצא לקרב רחוק מן העיר. המלך נשאר עם קומץ שומרים, והעם כולו. זקנים, נשים, ילדים, המון לבבות פועמים בפחד. מן האופק עלה אבק, צבא עמלקי, רבבות לוחמים, סוסים עטויי שריון, בליסטראות עצומות, צונחים כמו הרים מהשמיים. אחד המשרתים רץ אל המלך ואמר, אדוני המלך, שליח עמלקי הגיע, הם דורשים שתיכנע, או שימחקו את העיר מעל פני האדמה. כל העיר רעדה מפחד, אנשים בכו, הזקנים התפללו, הגברים הביטו אל החומות, וידעו כולם, החומות ריקים. לא יישאר מהם זכר אם יפרוץ הקרב. אבל המלך לא נבהל, לא התעמת ולא נכנע. עם עלות השחר, בעוד השמש מלטפת את מגדלי האבן, עלה המלך לצריח הגבוה של חומות העיר. לא לבש שריון, לא אחז בחרב. בידו, חליל פשוט. הוא עמד וניגן מנגינה פשוטה, שקטה, רכה כמו רוח הבוקר. למה הוא מנגן? הוא אמור להתחנן על חייו, אמר חייל עמלקי לאחר. לא ייתכן, זאת מלכודת, אחד הפרשים מלמל. לא ראיתי מלך שנוהג כך. אולי יש צבא שלם מאחורי החומות, קצין הצבא אמר בקול רועד. שמועות החלו להתפזר כמו אש בשדה קוצים. המלך מסתיר צבא עצום, הוא יודע שינצח, הוא מנגן כי אנחנו כבר מתים. הפחד חדר ללבבות הצבא. תחילה חיילים נמלטו, אחריהם המפקדים, ולבסוף כל המחנה נס על נפשו. וככה הצבא העמלקי נעלם, נמלט, השאירו מאחוריהם רק אבק, ונשקיהם הנטושים. והמלך המשיך לנגן עד שקיעת החמה, וכשירדה השמש עצר וחייך. בכותלי חומות העיר אנשים לחשו אחד לשני, וילדה קטנה שאלה את אמא, אמא, הוא לא עשה כלום, הוא רק ניגן. והאמא ענתה לה, לפעמים ביתי, זה בדיוק מה שצריך כדי לנצח. לא תמיד מנצחים בחרב, לא תמיד מנצחים בכוח. לפעמים, מנגינה אחת שלווה, חזקה יותר מכל צבא. ולפעמים דווקא שקט, הוא זה שגורם לרעם הכי רועש בלב האויב.